אני שמגר וקנין, אחד הבעלים של חברת גשם. למדתי בטכניון, עשיתי תואר ראשון, שני ושלישי בהנדסת בניין. תוך כדי הייתי יושב ראש אגודת הסטודנטים, הקמתי פעילות של פתרונות דיור לבוגרי טכניון. משה כחלון דאז שר האוצר התחיל את תוכנית מחיר למשתכן, נכנסתי על זה, איך נקרא לזה, all in. התחלנו לעשות פרויקטים במוצקין, כרמיאל, גדרה. פה פגשתי את יוסי, היושב ראש אגודה של אוניברסיטת חיפה, ככה הכרנו מהחיים הסטודנטיאליים. הקמנו את גשם בשנת 2016, משנת 2017 גשם התחילה כבר לתכנן, לנהל ולבצע פרויקטים. הפרויקטים הראשונים שלנו היו באשקלון ובנהריה, שכונות חדשות. ההתמחות שלנו מאז ועד היום זה מגה פרויקטים בשכונות חדשות, היקפים מאוד גדולים. אנחנו מחזיקים 15 אדריכלים אצלנו בתוך החברה, אנחנו מתכננים את הפרויקטים בעצמנו. פתחנו חברה קבלנית לפני 5 שנים, שהיום יש לה סיווג בלתי מוגבל ג'5, אנחנו מבצעים את הפרויקטים בעצמנו, ובעצם היום גשם יהיה A to Z, זאת אומרת משלב הייזום והניהול והתכנון, ועד שלב הביצוע, המסירות, השירות לקוחות והבדק. היום החברה מחזיקה מעל 120 עובדים רק במטה כדי לתת את השירותים האלה, וכמובן עוד כמה אלפים של קבלני משנה ופועלים שנמצאים בשטח ביום-יום. אנחנו נמצאים פה בכניסה לשכונת יצחק שמיר בנהריה. זו שכונה של 2,400 יחידות דיור, אנחנו בנינו מתוך זה 1,800 יחידות דיור. אפשר לראות את היתרונות של בנייה של שכונה חדשה, שבעצם הכל מתחיל מאפס, כבישים חדשים, תשתיות חדשות, תחבורה ציבורית, פארקים. פה בכניסה לשכונה אמור לקום מרכז מסחרי מאוד גדול ועוד כיתות מעונות, בית ספר עוד מגשימים שכבר בנוי ומאוכלס. ובעצם הדיירים שבאים וקונים דירה חדשה בשכונה חדשה שיש להם את כל הפסיליטיז מבחינת חינוך, מבחינת מסחר ומבחינת תשתיות שנמצאות במרחק הליכה. אנחנו בסוף מייצרים מוצר צריכה בסיסי. אנחנו מייצרים מקומות לחינוך, מייצרים מקומות לתרבות, מייצרים מקומות לתעסוקה, מקומות למסחר, ובעיקר מקומות מוגנים לגור בהם. אז החזון שלי הוא שיהיה הרבה יותר מרכזים שאפשר לחיות בהם, לא רק לגור בהם. לא צריך פתרונות דיור, צריך פתרונות חיים.